יש לשאול למה ריבונו של עולם שלח אותנו למצרים, מקום טומאה, עבדות, עינוי, מבינים, אבל זה מקום טמא, מצרים. טומאת ארץ מצרים וטומאת ארץ כנען, שיא הטומאה העולמית. ובאמת, נטמאנו. הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. אמר המלאך של מצרים, שהשם רצה להטביע. אז למה? אנחנו רוצה הקדוש ברוך הוא, ממלכת כהנים וגוי קדוש, ולא שנתקלקל. גם ארץ כנען, ארץ מקולקלת. אל תיקח אישה לבני מפה, תלך שם, ארם, משפחה. למה חייבת להיות גלות? זה לא הנושא שלנו. נקבל שכן. מה זה נקבל? ברור שכן. אבל למה שם? זו השאלה הכבדה. מדבר שור, דרוש ט"ז, עמוד קנ"ב. כי כיוון שיש טומאה, מוכרחים להילחם. אם נמצאים בישיבה, כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם טהורים, זרום על כנפי הזרם, ואתה אדם טוב. אתה לא צריך להילחם נגד הטומאה שאופפת אותך מכל צד. אבל במצרים, כדי להחזיק מעמד, צריך להילחם. כנראה, היו גם שנפלו, כי חמושים יצאנו ממצרים. אחד מחמישה, ארבע חמישיות, התאהבו במצרים. התאהבו בטומאת מצרים. תאהבו מצרים עם טומאתה. אבל זה כדי שנלמד להיאבק. מאבק רוחני, מאבק מוסרי. וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר בלבנים. אבל גם מררו אותנו רוחנית, מוסרית. היה צריך להילחם, לעמוד בניסיונות קשים. ובשביל מה זה טוב? בשביל מה להילחם? כדי ללמוד, להיות לוחמים, לוחמים רוחניים. בשביל מה להיות לוחמים רוחניים? כדי ללמוד תורה, כדי לעבוד את השם. התורה זה עמל, הלימוד, הקיום זה עמל, עמלה של תורה. אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. גם לימוד גמרא זה עמל. אפשר לקרוא חוברות בגרוש, אבל אם מי שרוצה ללמוד גמרא, זה עמל. אפילו בזוהר כתוב, וימררו את חייהם בעבודה קשה בחומר בלבנים. עבודה קשה, קושיה, חומר, קל וחומר, לבנים
لي بون الاخر نخون مغازي عبدك الشعر ما عبدا ام كوشيوت ام كالفا خومر ولي بون الاخر اصريخ هيا لخشير اوتان للاخر ايفو ادم מוכר ללמוד להילחם כאשר הוא נמצא במקום נגדי. פשוט לעמוד בניסיונות, ניסיונות רוחניים. לפעמים תלמיד אומר, אני נוסע הביתה שבת, מלא ניסיונות. מעולה. אדם לא צריך להכניס את עצמו בכוונה לניסיון. אל תבין לניסיון, אבל לפעמים זה אילוץ. הוא לא יכול לומר למפקד שלו בצבא, אחרי מחשבה מעמיקה, החלטתי לעבור מחלקה, בואי נעבור מחלקה. זה ניסיון. הוא לא יכול לבוא הביתה אף פעם ולומר להורים, אחרי מחשבה, החלטתי להחליף הורים. כן, אבל... זה השטויות הלומד בישיבה. בעל כוחו, הוא זרוק לניסיון רוחני. הוא לומד להתגבר על הניסיון, ועל ידי זה אחר כך הוא יכול להיות לפאר ולתפארת. דוגמה אוטומטית של אדם שנמצא בניסיון, נער, הנער, הילד, אוהב ליהנות, לאכול ולשתות ולשחק, אמא שלו אומרת תעשה זה, לא רוצה, לא בא לי, לא רוצה, לא יהיה, אבל הוא צריך ללמוד להתגבר. אז למה הקדוש ברוך הוא באמת עשה אותו ככה? למה הוא לא נולד תינוק? כולם ממתקים, ריקו מחמדים, אוהב לעשות את הטוב. למה? שילמד להילחם. בגיל בר מצווה אמור להיות כבר לוחם גדול. לכן הקדוש ברוך הוא זרק אותו בעולם. שכשהוא קטן, הוא חומרי, הוא חומרני, אין מה לעשות, ככה הוא בנוי. אוכל, שותה, נהנה, משחק, וצריך להתגבר. זה דומה. נערות של הפרט, נערות מצרים של הכלל, כמו שכתוב. הושע י"א, כי נער ישראל ואוהבהו, וממצרים קראתי לבני. יש נער, אני אוהב אותו. איך אני אוהב אותו? זורק אותו לתוך ניסיונות. אותו דבר, אני אוהב את הנער, וממצרים קראתי לבני, עם ישראל הוא בני, בנים אתם, לשם אלוקיכם. אז עם ישראל הוא בני, ואני קורא לו ממצרים, שמתי אותו במצרים, שילמד להתגבר. עכשיו אני קורא אותו ממצרים. כמו הנער, הקבלה. כלומר, לא להאשים את עם ישראל, על כל הקלקולים של מצרים. כמו שאי אפשר להאשים ילד קטן ונער על הקלקולים שלו. ומהקלקולים יצאנו לטובה. מתחיל בגנות אגדת פסח ומסיים בשבח. מהי גנות? מחלוקת רבי שמואל. אחד אמר, עבדים היו מצרים. אחר כך חופשי.
השני אומר, מה הגנות? עובדי עבודה זרה היו אבותינו. קרבנו השם למקום. מהר"ל, גבורות השם, מה זה פותר בגנות מזה בשבח? מי צריך את הגנות? עזוב גנות. מתוך הגנות הגענו לשבח. מתוך הגנות של עובדי עבודה זרה או אבותינו, הגענו לשבח. קרבנו אל המקום. איך? איך עבודה זרה עוזרת לנו? במלחמה. נגד עבודה זרה. אבל כתוב שהללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי בסדר. נכשלנו. אבל לא נכשלנו עד תום. לא היינו מקולקלים. היינו שקועים רק. רק מ"ט שערית אומה. רק. אבל השער החמישים, כמו בספירת העומר וזה, לא. החזקנו מעמד. לא שינו את שמם. לא שינו את לשונם. לא דיברו לשון הרע. לא עברו עריות. אז יש דברים, כן החזקנו מעמד. אבל בי, שבגדול, מ"ט זה הרבה. מ"ט שער יתומה זה בזוהר. זה המחיר. אז הילד הקטן הוא עושה שטויות מהבוקר עד הערב, לומד להילחם, גיבור. עם ישראל, נעוריו, אגם בימינו. מאמר של הרב ציטאו, שיבת ציון, הקמת המדינה, עם, ילד. עושה שטויות של ילד. עושה מרד נעורים. טבעי. נולדנו מחדש, תחיית האומה, אותם התקלות. למה? כתוב לא יכול לעשות טובה לבן אדם, שכולם יהיו צדיקים וטובים, למה הדבר הזה? כי על ידי זה לומדים להילחם. יוצא שהקלקולים יש להם ערך. אז אולי נעשה קלקולים. לא לעשות קלקולים. זה בא לבד. אסור. לא, נעשה קלקולים ונלחם ונראה תשובה. זונות נפחות וזכויות. אבל האומר החטא ואשוב. אין מספיק עם ידו לעשות תשובה. הנה האדם חוטא, יש לו יצרה, הוא חוטא. יעשה תשובה. אתה אומר, לא. אני אחטא, ואז אני אשוב, רווח כפול. קודם אני נהנה בחטא, עושה תשובה, ואז אני אקבל זכויות. ודאי שלא. זה לא הבחור שאומר. אני עושה תשובה, נופל, עושה תשובה, נופל, עושה תשובה, נופל. זה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. זה אחטא ואשוב. לא! אתה לא רוצה לחטוא. זה כואב לך, אבל אתה לא מצליח, אתה חלש, לא יודע. זה לא החטא ואשוב. החטא ואשוב, האשוב מאפשר לו לחטוא. אומר הרוגצ'ובי, אין קטגור נעשה סנגור. אשוב זה הקטגור. בגלל אשוב אתה חוטא. עכשיו הוא לא נעשה סנגור. שהתשובה מצילה אותך. לא, קטגור לא נעשה סניגור. ולכן, כיוון שמן הרע יוצא טוב, אוכלים מרור. על מצות ומרורים יאכלו. וימררו את חייהם מרור. הלל הזקן. כורך מצה ומרור ואוכל. המצה, החירות, העליונה, כולל החירות מן החטא, בזכות המרור. אגב, כבר הצלחתם פעם לכרוך מצה על מרור?
זה נשבר, לא? אז איך כוחים מצב עם הרוב? מצות רכות. אין פה ספרדים שיודעים מה זה מצות רכות? סימן שאבותינו אכלו מצות רכות. מה, אבותינו היו ספרדים? לא, זה אברהם אבינו היה עיראקי. לא, אברהם אבינו היה ארץ ישראל. על כל פנים, כורך מצה ומרור. יוצא חידוש, עד כאן דברי הרב ז"ל, במדבר שור, תמציא, זה התמצית, דרוש ט"ז עמוד קנ"ב. כל שהרע יותר קשה, אדם לומד להיות יותר גיבור. איך נעשה גיבור? לוחם. בצה"ל סרגל מאמץ. יום ראשון, רוץ קילומטר, קילומטר, כאילו על הגב. יום שני, שניים, שלוש, לאט לאט. ספורטאי רוצה לפתח גופו, הוא מתאמץ. ריצה, משקולות, וכולו וכולו. אז הוא מפתח כוח. ככל שאדם צריך לעלות יותר גבוה, יותר הקשיים שהוא צריך להתגבר עליהם. ולכן, יש יצר הרע לעם ישראל יותר מן העמים. אבל אנחנו נכשלים יותר מעמים. מהר"ל, נצח ישראל, שיש לנו יצר יותר גדול. ולתלמידי חכמים, יותר משאר העם. סוגיה, היצר הרע, במסכת סוכה דף נ"ב בערך. למה תלמיד חכם יש לו יצר רע יותר מכולם? כדי שילמד להתגבר. אין לי יצר הרע יותר מכולם. אז לא יהיה תלמיד חכם. אל תדאג. לאט לאט. יש כל מיני סוגי יצר הרע. אל תדאג. אל תיזום. אם כן, הרוע נצרך. קושיה גדולה. הבא להתאר ודאי. מי שבא להתאר, אז הוא מסייע לו, פשיטה. מה זה קושיה? הבא להתאר, מסייעים לו. אחר כך יצר הרע חוזר. כמו אויב, אתה מכה את האויב, מלחמת השחרור, חוזר, מלחמת ששת הימים. חוזר, יום הכיפורים. חוזר, פעולות טרור פה, חוזר, חוזר, חוזר. כל פעם יותר משוכלל, יודע מה זה. אתה עושה תשובה, השם עוזר לך. אבל עשית תשובה, זה לא אומר שלקחת את היצר הרע וחיסלת אותו והרגת אותו והוא נעלם ואינו. לחסל את היצר הרע לגמרי. זה אברהם אבינו. זה דוד המלך שהרגו בתענית. אז הוא חטא, הוא עוד לא הרג אותו בתענית. זה מדרגת תחיית המתים אחרי החטא. מדרגת תחיית המתים. אחרי תחיית המתים. אבל בינתיים, אדם מנצח את היצר הרע. הוא יחזור. או אותו יצר הרע, או יצר אחר. יצר הרע יש לו סופרמרקט מלא. ולפעמים אותו יצר הרע. לפעמים אדם נלחם באותו יצר רע כל החיים, מהילדות עד המוות. ככה שהוא רוצה. זה תפקידו בעולם. אותו יצר רע. הוא לא מרפא. מתגבר, חוזר, מתגבר, חוזר. ספר התניא. צדיקים, בינונים ורשעים. צדיקים, יצר הטוב שופטם. הוא שפוט על ידי היצר הטוב, יש לו רק יצר טוב.
رشايم يتسر هرا شفتم راك يتسر هرا شفت بنونيين يتسر هطوف شفتم ويتسر هرا شفتم اما رابا اني بنوني اما رابا يلا رابو رابا اما رابو بنوني ما رابو ما نحن تانيا نحن رابا יש לו יצר טוב, יצר רע, אבל תלבלבל. הוא אף פעם לא נכנע ליצר רע. לא במעשה, לא בדיבור, ולא במחשבה. צריך להיות בפרק הראשון או השני, אולי, בהתחלה. אז יש לו יצר רע. כל פעם בא יצר רע, על רבה, הוא מחסל אותו, יורה עליו. אבל הוא עדיין נמצא. אם כן, ואם אדם מתגבר ליצר הרע, שקויה, כזו הוא שולח ליצר הרע יותר גדול. יותר מחופקם, יותר מסובך. ולכן זאת התשובה לשאלה. למה השם ברא יצר הרע? למה השם ברא רע? כי מן הרע יוצא טוב יותר גדול. איך? על ידי המלחמה. מי מדבר על זה טונות? דעת תבונות לרמח"ל. איך על ידי התגברות על הרע? יוצא קידוש השם גדול, הנהגת הייחוד, להראות שריבונו של עולם, הוא שולט על הטוב וגם על הרע, ואיך הוא מצליח לעבוד על הרע, לרמות את הרע. ועל ידי מלחמה נגד הרע, מופיע טוב עוד יותר גדול. הרע נפל בפח. נפל בפח, זה תפקידו. זה הציר המרכזי של ספר דעת תבונות. בספר דרך השם, כמה סעיפים. דעת תבונות, כל הספר. כמובן זה לא המצאה של הרמח"ל. זה כתוב בהרבה מאוד ספרים, הדבר הזה. אלא אפילו בספר הזוהר. קודם הבינו זוהר, על קל וחומר לוויניה, זוהר בראשית כ"ז א'. עכשיו זוהר, שמות קפ"ד א', לית פולחנה דקודשא בריך הוא, אלא מגו חשוכה. אין עבודת השם, אלא מתוך חושך. ולית טובה אלא מגובישה, ואין טוב אלא מתוך רע. וכד עעל ברנש בורח בישה ושביק לי, וכשאדם נמצא בדרך רעה ונוטש אותה, שביק, כדן אז הסתלק, מתעלה, קודשא בריך הוא. ביקרא וכבודו. זה הקידוש השם הגדול. זה ספר דעת תבונות. ויהי ערב ויהי בוקר. מהר"ל הרבה בנצח ישראל. ההיעדר קודם להוויה. מתוך ויהי חושך, ויהי ערב, מזרוח קר ויהי בוקר. בזכות. קוראים לזה אצל הפיזיקאים אקציה וריאקציה. אתה לוחץ על הקפיץ, לוחץ בחזרה. האדם נמצא, מסילת ישר פרק א', במלחמה הקשה, פנים ואחור. עקדת יצחק, רבי יצחק הרמה, האדם נברא לוחם. שערי תשובה, חיילים, גיבורים, חזרו מן המלחמה, עטורי, עטורי עוז, אמר החכם, ניצחתם מלחמה קטנה, המלחמה הגדולה עדיין מחכה לכם. אמרו, מה זה? היצר. מוסלמים שם ברחוב, ג'יהאד קטן, ג'יהאד גדול. ג'יהאד קטן, לכבוש כל כדור הארץ.
كتن الين بنتايم ديرو جيهاد جدال يخبش تيسر שאומרים לערבים, איך אתם מדברים שלום? הרי אתם בעד ג'יהאד. לא, לא, אנחנו בעד ג'יהאד מוסרי ביצר הרע. שקרנים. הם בעד ג'יהאד כזה וג'יהאד כזה. אגב, לא רואה כל כך הרבה שהם לוחמים נגד הג'יהאד הגדול. לא, לא מי יודע מה. כולל הצדיקים, כמו דאעש. שלוחמים בעד טהרת הדת העליונה וזה. אבינת חיים, הם הורגים את הבעלים, לוקחים את הנשים ונואפים עם הנשים. לא, היא שפחה, שני. עם שפחה מותר. לא רואה את הג'יהאד הגדול. ספר אורות. עמוד שכחתי. עמוד אורות התריה ממה כשם שאי אפשר ליין בלי שמרים. כשם שאי אפשר ליין בלא שמרים, כך אי אפשר לעולם בלא רשעים. וכשם שהשמרים מעמידים את היין ומשמרים אותו, כך רצון הגס של הרשעים גורם קיום ועמדה לשאיפת החיים כולם, של כל הבינונים והצדיקים. איך? מלחמה. ניצחון. אורות הקודש ב' תי"ח. אלמלא אותם השמרים והרפשים ברוח האדם, לא יצמיח פרי תנובתו המשמח אלוהים ודם. זה התוכן הידוע. בעל תשובה יותר גדול מצדיק גמור. אבל זה מחלוקת בגמרא. הוכחות לכאן, הוכחות לכאן. אורות התשובה, פרק י"ד, תשובה, זה לא רק מן הרע אל הטוב, זה מן הטוב אל היותר טוב. ובזה, גם צדיקים גמורים זוכים להיות בעלי תשובה. וצדיק גמור, עוד יותר גמור, עוד יותר גמור, עוד יותר מלחמה. אולי זה יותר קשה. אני פושע וחוטא, נלחם. אני צדיק, אני שבע רצון מעצמי, שכל יום. לא, אל תדרוך במקום, תמשיך להתקדם. אולי זה יצר פיתוי יותר חזק. אם כן, הקדוש ברוך הוא החליט שיהיה צרה ושיהיה רע. הוא יודע מראש, זה לא הפתעה. או להתריה, תרשום, ב' עמוד ריש עין ד', אבל במה, אבל במה שיצר בהשגחתו את הרשע, אם את הרשע, את הרשע, רשע, אם היותו יודע שסופו להיות מורד אור ומוכן לפורענות, נעלם ממנו, מאיתנו, תכלית ההשגחה הזה בפרט. אלא שאנו מכירים מתוך הגלוי לנו, שוודאי יש לזה תכלית נורא, באופן שמוסתר ממנו לגמרי. אנחנו לא מבינים עד תום, כל הרשעות הנוראה שבעולם. אבל אנחנו מבינים דברים אחרים. אז כנראה גם זה יש פירוש. על זה יש פירוש. כמובן, לא להתבלבל. זה לא מתיר לאדם להיות רשע.
אבל צריך רשע, מגלגלים זכות על ידי צדיק, מגלגלים חוב על ידי חייב. הקדוש ברוך הוא רוצה שהרשע יפרוץ, אל תדאג, יהיו מתנדבים. ואם לא יהיו מתנדבים, בכל הארץ כולם צדיקים, וזה יתחיל את המתים וגמרנו. אוי אשור, שבט אפי. רציתי להעניש את עם ישראל, לעשות להם רע, אתם עשיתם. אבל אני אעניש אתכם, כי אתם התנדבתם. אם נבוכדנצר, עבדי. פפוס ולוליאנוס, מסכת שמחות, פרק ח', התנדבו, כי נהרגה ביתו של המלך. אמר המלך, זה אנשי לוד, אני הורג כל העיר לוד. אם לא יבואו הרוצחים, באו שניים, זה אנחנו. זה לא הם, מסרו נפשם. גם בגמרא בסוגיה של פסחים, נון. הרוגי מלכות, אין אדם בא ממחיז אותם, הרוגי לא. אמר להם איספסיאנוס, אם יש אלוהים, נראה אם הוא יציל אתכם, כמו שהציל חנן מישל וזריה. אמרו לו, חנן מישל וזריה, היו צדיקים עליונים, אנחנו לא. וגם נבוכדנצר. היה אדם גדול, אתה לא. אם הקדוש ברוך הוא החליט שנחיה, נחיה. אם החליט שנמות, נמות. אם אתה לא הורג אותנו, הרבה שלוחים יש למקום. הרבה עריות, הרבה נמירים, הרבה נחשים, הרבה עקרבים. אלא שמגלגלים זכות על ידי צדיק, ורשע וחובה על ידי חייו. אתה מתנדב להיות רשע. אתה לא תתנדב, רשע אחר, גם הטוב. דהי לך, אם את לא עושה מה שמרד רבע בצל יבוא ליהודים ממקום אחר, אבל את, ובית אביך, תובידי. כי לא רצית לבוא לעזרת העם. אז זה לא פותר את הרשע. או ישור שבית אפי, הוא בידם, ומטה הוא בידם זעמי. הוא מוביל את הזעם שלי, והוא לא כן ידמה, ולבבו לא כן יחשוב. הוא לא מבין שהוא מטה בידי, קושת הרמב״ם. למה במצרים ננשו המצרים? הרי הקדוש ברוך הוא החליט. ועינום, הרבה מאות שנה. הרמב״ם אומר, הוא החליט את זה כללית, שזה מה שיקרה. אבל הוא לא החליט על אף מצרי ומצרי. אף מצרי לא אמר, לשם ייחוד קודשי בריך הוא שחיתם, מלכדים בפסוק, ועבדום, ואיגרים, ועבדום, ועינום, הרבה שלום, והנני עומד לענות אותך. לא, הוא ינהג כי הוא רשע. לקדוש ברוך הוא. השתמש בו. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה טומאה בעולם, והוא משתמש באנשים רעים. ועשית מכה לגלגלך, הפן ייפול הנופל, אם הוא נופל סימן שצריך ליפול. אז בשביל לעשות מכה, מכה. אם השם יחליט שיפול, הוא ייפול גם אם יש מעקה, אם יחליט שלא ייפול, הוא ייפול גם אם אין מעקה, למה לא לבנות מעקה? הקדוש ברוך הוא יחליט שיפול. אבל אם אתה לא עושה מעקה, הוא נופל על ידך. כי מגלגלים זכות על ידי זכאי, חובה על ידי חייב. לכן, זה לא משחרר את הרשע משום דבר. פעם, ביקרה פה, לא יודע, ראש ממשלת ספרד אמרה, תודו שבזכות גירוש ספרד קמה מדינת ישראל. לא יודע למה לא הרגו אותה על זה. זה נכון היסטורית. חשבנו שספרד
زي جان إيدن في العالم، היינו דבוקים בספרד. כתבו הגדולים, לא נשמנו כי הם בספרד, נשמנו כי התאהבנו מספרד. ירו ספרד, התפזרנו, התייאשנו, והגענו גם לארץ ישראל, טיפים טיפים. רב יוסף קארו ואחרים, מעטים, אבל זה לא נפסק, נפסק, לא חזרו. עוד, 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 מי אמר את זה? מכירים? השלה, מסכת, חג השבועות. בליל שבועות ישבו החברים, וביניהם רב יוסף קארו, ופתאום השכינה מדברת מתור גרונו של רב יוסף קארו. כל הספר מגיד מישרים, זה השכינה דיברה. אבל אחרים לא שמעו, פה שמעו. והשכינה אומרת, מה אתם עושים בגלות? מה אתם עושים פה? עלו! לילה שני של שבועות, יומיים, אמרו לאחרים, הפסדתם, באו. ועוד פעם השכינה מדברת בתור גרונו. ועלו לארץ. היה, לא יודע, שנה ללכת ברגל, אבל הגיעו. ועוד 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 ועוד. אחר כך הגיעו אשכנזים, עוד ספרדים, עוד אשכנזים. שיהיו בריאים כולם. המהר"ל, נצח ישראל, שלוש השמורות בלילה. כלב נוער ותינוק בוכה. אישה, המשמרת השלישית, אישה מספרת עם בעלה. האיש והאישה לא דיברו, שתקו, ישנו, מדברת. עכשיו הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו לקראת הגאולה. איזה מדבר? איזה גאולה? אומר המהר"ל, גירוש ספרד. גירוש ספרד זה השם מדבר איתנו, שנצא משם. רומז לזה, הוא לא אומר בפירוש, כדי לא לצרות. אם כן, הקדוש ברוך הוא מביא רע והסבל כדי שאדם יתגבר. מביא טומאה כדי שאדם יתגבר על הטומאה, אבל בשביל שיש לזה מחיר. אז יש מחיר. פעם היו אנטישמים ברחוב, הציקו לנוער. אמרה הנהגת כל תנועות הנוער, חייבים החניכים ללמוד אומנויות לחימה. מה אפשר לעשות? הייתי מרכז סניף, חיפשתי מהאומנות הלחימה הכי עדינה, ג'ודו. למדנו ג'ודו. אבל חזרנו כל פעם מרוסקים לגמרי, כי הפילו אותנו לרצפה. צריך מי... הנה, אמרתי, הפילו? נפל. תודה על ההמחשה. לומדים איך ליפול. אחרת לא נופלים טוב עם הידיים הזה. חזרנו פצועים מרוסקים. אבל אין ברירה. מה אתה רוצה ללמוד ג'ודה שיעשה לך? קוקו. ודוחף אותך על האף. אין מה לעשות. אבל בסוף למדנו, וסיפרתי, גם הבנות למדו, כמובן לחוד. וכשבן בסניף הטריד בת, מצא את עצמו על הרצפה. אסור תנועת נוער מעורבת, אבל אם כבר, טוב שיהיה כך. מושך לה בשיער, פח פח טרק של המחוקר, מרוסק. מגיע לו. הקיצור, אז אתה סובל, אתה חוטף מכות, אבל ככה אתה לומד. זה נכון גם לגבי הקשיים המעשיים, וגם לגבי הקשיים, גם לגבי הטומאה. אז אתה משלם. נופלים בטומאה. יש יצר הרע. אז אתה חושב שתמיד, תמיד, תמיד אתה תנצח את היצר הרע? זה לא הולך ככה. שבע יפול צדיק, ויקום. וקם.
un avis du baron Holzer lors de la bataille. Oulonofel, ou Talmud mit Gavril Yatser. Laura Kanavi, Gamraba, Abenoni, Abenachno, Nirchalim Bayatser. Là, mais j'y vais à Zot. J'y vais à Zot. Nirchalim, en malasot. Tamid aussi une taouillot. Tzal, Benatser, Benatser. Nifemim fashot, taouillot. Que dire-t-il? Humanum est errare. Tirgum in latinit, humano eneshi est u errare litot. Diabolicum perseverare. Diabolicum satani perseverare latmid. Tameret, corrige Adam Yerchal. Aval, tosif lekar. Lekar harakram. תנקוט באמצעים שזה לא ימשיך עוד ועוד. יש יצר הרע, יש נפילה, יש טומאה, יש נפילה, אבל בכל זאת לומדים ומתגברים ומתגברים. ומעשה בבחור נחמד. אמרו ההורים שלו לחכם, בחור נחמד, אבל הוא חלש, הוא חלש אופי. כל קושי הוא נופל. תשאיר אותו אצלי 3 חודשים, אתן לו עוז וגבורה. אפשר לדעת איך? כן. אומנות לחימה. מה זה קשור? זה קשור. לא רוצים, אל תשאיר. תחזור עוד 3 חודשים. זה סיפור סיני. עוד 3 חודשים חוזרים. המורה, חליפה לבנה של אומנות לחימה, חגורה שחורה עם 3 כוכבים, הנער, חליפה לבנה קטנה, חגורה לבנה. מתקרבים, מתקרבים, טוב יעשו אותו, זורק אותו לרצפה, מנסה לקום, פח בבטן, מנסה לקום, מעקם לו את הראש, מעקם לו את הראש, מושך אותו, מורט אותו, סוחט אותו, שובר אותו, 50 פעם הוא מנסה לקום, מפיל אותו. בסוף האמא אומרת, סטופ! סטופ, סתם צר בלירים, סטופ, סטופ. אמרת שתעשה אותו גיבור. זה גיבור זה? 50 פעם הפלת אותו לרצפה. ומה חשבתם? שאני 30 שנה עוסק בזה, והוא 3 חודשים ייצח אותי? מה חשבתם? אבל הפסדתם את העיקר. הוא נפל 50 פעם, וניסה לקום 51 פעם. והוא יודע שאני אפיל אותו. הוא גיבור. עד כאן הסיפור הסיני. זה נכון. שקענו בטומאה, אבל בסוף קמנו ונתודעת. גם כשנכנסו לארץ שקענו בטומאה. בעל זבוב, ואבי מלר, ועבודת הבעל, זה נורא. פילגש בגבעה, פסל מלחד, היית, היית, היית. תאכל כלכלה עם זה שבת. ובסוף, דוד, שלמה, שיר השירים אשר לשלמה, ישכם שקיעות פיהו, כי טובים דודיך מיין. אחרי שלמה, וואו, פלח שטח פרשתה. שלמה נהמה בסיהרה, הירח, בשלמותה. 14 דורות עד שלמה, שלמה? 14 דור. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, בית שלישי היום. אין היום חורבן. אבל זה לא אומר שלא יהיו לנו צרות. נכון, יש לנו צרות. גם צרות גשמיות, גם צרות רוחניות. גם משברים רוחניים קשים. הכל יכול להיות. אנחנו לא יודעים. סיכום, כך סדר הנהגה אלוקית, חזק ואמץ. ברכות למד בית עמוד בית, דברים שצריכים חיזוק, או במבטא מוטעה, חיזוק. מה זה דברים שצריכים חיזוק?
זה דברים דלך מראש. זה לא ילך. תורה, תפילה, מסים טובים, נחץ, כוונה לעבוד, פרנס. זה לא ילך. לא ילך? לא הולך תפילה? לא, לא מצליח לכוון. לא מצליח להשיג. קבל השם? לא הלך? חזק גם מסיבך? מקבל השם. אלה דברים קשים שלא מצליחים. יש נפילות בדרך. לא להתייאש. אז מה? סיפרתי סיפור על המורה. מורה, רזה, חלש, חנון. גמר סמינר למורים. בוא אתה מקבל את המוצב. בית ספר לעבריינים, כיתה י"ב. מה? כן, משהו אחר. אין משהו אחר. לא רוצה, תשאר בבית. יאנוש קורצ'אק מספר על הסיפור הזה. יושב בחדר מורים, רועב מפחד. הלב שלו שפנג, שפנג, כמעט פורס מחוץ לריאות. פעמון מצלצל, הולך בפרוזור, סערורי, זיעה קרה ניגרת לו על המשקפיים מרוב התרגשות, נתקל בנפתן הדלת, פלאץ', על הרצפה, כל הציון מתפזר, וחיצה גיטה פוחצת מצחוק. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, שוכב, וזורקים עליו גירים, ומטוסי נייר, ומילים גסות. והוא שוכב, לא יודע מה לעשות עם עצמו. עשה את הטעות בידיעה. טוב, בסוף נגמרו להם הגירים, גם המטוסים מנייר, וגם הלקסיקון של מילים גסות מוצא, משלבים ידיים, ומסתכלים עליו במבט להגני. מה הוא יעשה עכשיו? הוא קם לאט ואומר, חבר'ה, זה קורה שנכשלים, השאלה אם יודעים לקום. זה היה שיעורנו הראשון. הבינו מה שהוא אמר, את המסר, ומחאו לו כפיים. עד כאן היום.